אם אתם חובבי רכב, את סדרה 400 של פז'ו אין באמת יותר מדי צורך להציג לכם. אם נלך לאחור ולא יותר מדי לאחור, אז זאת סדרת המשפחתיות הגדולות של פז'ו. אתם בטח זוכרים את ה-404 המפורסמת, אחרי זה הגיע 405, אחרי זה 406, עד הדגם האחרון 407, ששווק כאן עד שנת 2011, ואז עקב זה שהוא לא ממש היה מוצלח, פז'ו ויתרו על הקידומת 400, ועברו לקידומת 500, עם ה-508. אגב, הדורות האחרונים של סדרה 400, זה היה 406 ו-407, היו מכוניות מנהלים כבר בארץ, ולאו דווקא משפחתיות. היום, לשנת 2023, פז'ו חוזרת למקורות. והיא מציגה לנו משפחתית חדשה עם הקידומת 400, וזאת ה-408. הפעם לא מכונית מנהלים, אלא משפחתית גדולה, אבל אם ה-407 הייתה בגרסת הבסיס שלה עם מנוע 2 ליטרים, אז היום יש לנו את ה-408 עם מנוע 3 צילינדרים, 1.2 ליטר בלבד. האם זה מעט מדי? עוד מעט נדע. אבל יש לה שני דברים מעניינים. אחד, ייחודיות. משהו שהפך להיות מאוד נדיר בתעשיית הרכב היום. דבר שני, המחיר. הדגם הזה היה אמור להגיע לארץ רק בגרסת הפלאג-אין הייבריד, עם תג מחיר משוער של 235 אלף שקלים. בסופו של דבר, היבואן ויתר על הפלאג-אין, אחרי זה נסביר גם למה, והחליט להביא אותו עם מנוע הבנזין הקומפקטי. המחיר, 169 אלף שקלים, רק קצת יותר ממשפחתיות רגילות. האם זה שווה את זה? בואו נראה. אז לראשונה בישראל יש לנו את הלוגו החדש ישן של היצרן, וגם מאוד אהבתי את הכיתוב 408 על מכסה המנוע בסגנון דגמי העבר של היצרן. העיצוב החיצוני הוא חדשני, מרכב בצורת פאסטבק, שילוב של רכב משפחתי גדול, דמוי קופה, פלוס רכב פנאי. מדוע רכב פנאי? משום שהוא גבוה ביחס למקובל, גם מרווח הגחון שלו עומד על 18.8 סנטימטרים, מה שמעניק לכם אולי, כמו שאני באתי לפה, ליערות קקל, נסיעה קצת יותר בטוחה. בסך הכל מדובר בעיצוב חיצוני בהחלט מרשים, מסובב ראשים, יצר הרבה עניין על הכביש, ללא ספק מדובר לטעמי באחת המכוניות הנאות ביותר שנאות היום על הכביש. בפז'ו טוענים, זאת המכונית המרווחת ביותר שאנחנו מביאים היום לישראל, הודות כמובן לבסיס גלגלים של 279 סנטימטרים, המידות החיצוניות 4.68 מטרים לאורך, 1.85 מטר לרוחב, וגובה של 1.48 מטר. ביחס לדוגמה ל-508 ששווקה כאן עד לפני כשנה, מכונית המנהלים הגדולה יותר שלהם, אז מדובר כאן על קיצוץ של 6.5 סנטימטרים באורך, קיצוץ של סנטימטר אחד ברוחב, אבל תוספת של 7.5 סנטימטרים בגובה, זה מה שמעניק לו אולי את השילוב של רכב פנאי. הדגם משווק בארץ ברמת גימור אחת, והיא נקראת אלור פק. אלור בצרפתית זה קסם, רמת אבזור עשירה למדי מבחוץ, זה כולל תאורה היקפית מלאה מסוג לד, חיישני חנייה היקפיים, חישוקי גלגלים 19 אינץ' קלים, שמשות אחוריות מושחרות, קיפול מראות חשמלי, כניסה והעלאה ללא מפתח. ובכלל תראו איזה עיצוב מעניין יש לרכב הזה מאחור, זנב ספורטיבי, דמוי קופה. אני חושב שהעיצוב של החלק האחורי של המכונית הוא לא פחות ממושלם. מכונית בהחלט שנראית טוב. כשמגיעים לנפח תא המטען, יש לנו פה, אין לנו דלת תא מטען חשמלית, מה שכן, יש לנו תא מטען ענק בנפח 536 ליטר, וגם לא חסכו עליכם, יש לכם אפילו גלגל רזרבי מלמטה. בתוך הקבינה אנחנו פוגשים סביבת נהג ונוסעים נעימה למדי לשהייה, חוט החומרים בהרכבה כמנהם גבוהים, האווירה טכנולוגית, העיצוב מודרני, רק פחות אולי אהבתי את השילוב הנרחב של הפלסטיק האפור שתורם קצת לתחושה קודרת. לשמחתי לפחות יש לנו כאן הריג שמדפן לנו את הדלתות ומלווה אותנו גם בחלקים מהדשבורד ותורם לתחושה קצת יותר חמימה. רמת האבזור כאן היא גבוהה וכוללת ריפודי אור נפה למושבים,
בתמורה ל-5,900 שקלים נוספים, תקבלו גם מושב נהג מתכוונן חשמלית עם זיכרונות וחימום מושבים קדמיים. כשמתיישבים במושב הנהג אנחנו פוגשים את ההגה הספורטיבי הקטן והמוכר של פז'ו. הוא גם נאה למראה, גם נוח לאחיזה, אבל הוא צריך להיות תמיד במיקום התחתון שלו כדי לא להפריע לנו לצפות בלוח המכוונים. לשמחתנו בפז'ו מקשיבים לתלונות הלקוחות, תפעול בקרת השיוט עבר להיות על ההגה ולא בממשק מאחור, ויש לנו גם פאדל שיפטינג להעברת הילוכים ספורטיבית. המולטימדיה היא מולטימדיה עם מסך מגע 10 אינץ', היא כוללת קישוריות של אנדרואיד אוטו ואפל קארפליי, גם מלכותיים, בדרך כלל מאוד קל גם לתפעל אותה, גם היא תומכת בעברית מלאה. יש לנו גם לשמחתי שלל מתגים פיזיים לתפעול בקרת האקלים, זה הרבה יותר נוח והרבה יותר בטיחותי וקל לשימוש תוך כדי נהיגה, ואני שמח שהם עשו את זה כאן ולא רק דרך תפעול של המסך. בקרת האקלים כאן היא דיגיטלית כפולת אזורים, השליטה מהצד של הנהג נעשה דרך הגלגלת הזאת ומהנוסע שלידו מהגלגלת הזאת. לשמחתי יש פה גם כפתור ווליום מכני לתפעול של המולטימדיה. לוח המכוונים כאן הוא גם 10 אינץ', הוא ניתן להתאמה אישית, כל אחד לפי טעמו האישי, הוא יכול לבחור מה יותר כיף לו לראות מול העיניים, הוא תומך גם בהודעות בעברית, אם אני פותח את הדלת לדוגמה הוא יציג לי ככה הודעה, לצד שלל הודעות נוספות תוך כדי נהיגה. רמת האבזור כאן היא עשירה, כניסה והנאה ללא מפתח, יש לנו גם ידית הילוכים אלקטרונית זהירה, בורר מצבי נהיגה, בעלם יד חשמלי, הרבה תאי אחסון, כולל אחד כאן עם מחזיקי כוסות, יש לנו גם מקום לשים את הטלפון כאן ועוד מקום לשים אותו כאן, רק חבל שהם חזקו עלינו ולא שמו על הדרך משטח טעינה אלחוטי לנייד. לצד אלו תמצאו גם תא אחסון גדול ומואר מתחת למשענת היד, יש לנו גם תאורת אווירה, וכנהוג בפז'ו בשנים האחרונות, תא כפפות ענק שיכול להכיל גם בקבוק 1.5 ליטר, הוא גם מקורר שזה ממש נחמד לטיולים. בשורה התחתונה, סביבת נהג בהחלט יפה, אני מתחבר לעיצוב הזה. בפז'ו מבטיחים לנו את המכונית הכי מרווחת מבין הדגמים שמשווקים היום בישראל, ואכן עם בסיס גלגלים של 279 סנטימטרים, יש לנו כאן מרווח נדיב ליושבים מאחור, יחד עם זאת הגג יחסית נמוך בשל העיצוב דמוי הקופה, ולא בטוח אם שלושה מבוגרים יסתדרו כאן ממש בכיף, שניים בוודאי, שלושה זה יכול להיות קצת צפוף. לרשות הנוסעים מאחור מושבים שהם רכים במידה ומאוד נוחים, יש לנו גם פתחי מיזוג אחוריים וצמד יציאות של USB לטעינה של הטלפונים, יש לנו תאורת LED אחורית אישית, שמשות אחוריות שמסננות את קרינת השמש, יש לנו גם משענת יד מרכזית עם צמד מחזיקי כוסות ואותה יחסון לטלפון, ויש לנו פה עוד רשתות גם בגב המושבים ליחסון של חפצים, בסך הכל האווירה כאן היא מאוד נעימה. בתכנון המקורי הייתה אמורה להגיע לכאן ה-408 בגרסת הפלאגין הייבריד החזקה, ידידותית לסביבה וחסכונית שלה בדלק, אבל הביטול הצפוי בינואר הקרוב של הטבות המס לדגמי הפלאגין היה גורם למחיר שלה לזנק בחדות ולהפוך אותה ללא רלוונטית בישראל. במקום זה מוצעת כאן המכונית עם יחידת כוח צנועה שלא הולמת את העיצוב החיצוני הקרבי והספורטיבי שלה, שכוללת מנוע טורבו, שלושה צילינדרים בנפח 1.2 ליטר, שמפיק 130 כוחות סוס ו-23.4 קגם, ומשודח לתיבת הילוכים אוטומטית עם 8 הילוכים. הביצועים כאן הם בסך הכל זריזים ונעים, עם 10.4 שניות מעמידה ל-100 קמ"ש ומהירות מרבית של 210 קמ"ש, אבל מי שמצפה כאן לביצועים מסעירים, כדאי שיתקדם הלאה. מי שמסתפק במכונית, שמספקת ביצועים מספקים בחיי היום-יום, דווקא עשוי למצוא כאן אולי פרטנרית נפלאה. מעבר לכך מדובר במכונית עם התנהגות כביש טובה, מדובר במכונית שהיא גם נוחה, יחד עם זאת הרע של המנוע תחת מאמץ חודר לתא הנוסעים קצת יותר ממה שהיינו רוצים. גם בעמידה לפעמים הורגשו רעידות קלות, תכונה שמאפיינת מנועי שלושה צילינדרים. צריכת הדלק במבחן עמדה על 10 קילומטר לליטר בנסיעה שכללה המון תנועה עירונית צפופה. בסעיף הבטיחות יש לנו כאן אמנם מפרט מערכות בטיחות מתקדם שכולל את מרבית המערכות הפופולריות היום בשוק, אבל המכונית הסתפקה בציון של 4 כוכבים בלבד למבחן הריסוק האירופאי.
ל-408 אין ממש מתחרות ישירות היום בישראל, ומי שפחות או יותר הכי קרובה אליה במיצוב זאת קופרה פורמנטור, שקצת יותר יקרה ממנה בכמה אלפי שקלים. במחיר החל מ-169,000 שקלים ל-408 זה אולי נשמע לכם היום יקר יחסית למשפחתית, אבל אל תשכחו שאם תבחרו היום בגרסאות המאובזרות של יונדאי אלנטרה או טויוטה קורולה, המחיר שלהם ממש חופף כבר ל-408, ממש 1,000-2,000 שקלים לפה או לשם. בתמורה למחיר הזה תקבלו כנראה את המשפחתית הכי יפה בארץ, הכי מרווחת, מאובזרת היטב, כאשר אולי התלונה העיקרית כלפיה זה שמי שמצפה כאן לביצועים שיהלמו את העיצוב החיצוני הקרבי שלה, כנראה יתאכזב. מי שיכול להסתפק בביצועים שהם בסך הכל מספקים בחיי היום יום, יכול למצוא כאן דווקא פרטנרית מאוד מעניינת. האמת, בשנה הבאה אמורה להגיע איפשהו ה-408 החשמלית, שהיא כמובן כבר תשדרג את רף הביצועים בצורה משמעותית. בשורה התחתונה, היבואן לא מצפה כאן למחירה של אלפי מכוניות מדי שנה, היעד שלו הוא הרבה הרבה יותר נמוך, נכון להיום הוזמנו כבר קצת יותר מ-100 מכוניות, 40 מכוניות ראשונות כבר נעות על הכביש, אני באופן אישי אשמח לראות כמה שיותר מהמכוניות האלו נעות על הכבישים. חברים, סיימנו את המבחן, תעקבו אחריי, אני אשמח אם תעשו לי לייק, אם יש לכם שאלות, תשאלו כאן, נתראה בסרטון הבא.